שלום עם ישראל היקרים, הגענו לזמן שחיכינו לו המון זמן, זמן הגאולה כפשוטו. היות מהשכינה הקדושה שעד עכשיו הייתה בכל העולם, עכשיו שכינה רק בארץ ישראל, שמירה של עם ישראל, כל העולם פרק אותה. אתם מבקשים, הצדיקים של עם ישראל יעלו בארץ ישראל. מורי ורבי הרב ליבוביץ שאמר כבר כמה שנים לעלות, להגיד לעבדים מחוץ לארץ יעלו לארץ ישראל. ועכשיו זה ודאי, עוד צדיקים אומרים את זה. כל אחד צריך לעשות לעצמו סימן שכל הזמן, כל הגייס, כל... אני מבקש, בואו שם תמיד תעבור. וגם בבתי כנסיות, רוצים את האחד, עושים מישהי ברח ומשיח בדוד. בואו שעולם, דבר ראשון שמו בקשים, תן לו לה לגואל שתגלה, תגלה לנתה, מחליט, הוא כבר נמצא. תתן לו אותו לה, אנחנו מבקשים, אנחנו מתפללים. לכן כל עם ישראל בכל מקום שהם, עם ישראל שמסעים חוץ לארץ, תראו לעלות מיד לארץ, ובאמת שתראה המשיח, אמן, כן יעשו.